אהלן חברים, שמי ברק אהרון, אני מתופף בהקלטות, אולפן, הופעות, הפקות. כיום אני מנגן עם עומר אדם ועוד עם רבים בתעשייה. יצא לי להכיר את עמית בנתר בערך לפני 20 שנה, היום אני בן 36, משהו שהייתי בן קרוב ל-17-18 כזה. יצא לי להכיר אותו, חבר שלנו, חבר שלי ושל עמית, קרא לי לכוון תופים אצלו באולפן. ראיתי את הבן אדם, ראיתי איך הוא עובד, אמרתי לו בוא, צריך להחליף טלפונים ומהר. ומאז הדרך שלנו ארוכה ותמשיך להיות ארוכה. אני אסביר מכמה בחינות. קודם כל, רוב התחום שלי עם עמית היה בהקלטות אולפן בעיקר. ועשינו גם מלא הופעות, עשינו הפקות, עשינו פסטיבלים וכל מיני מחזמרים. והיינו על במות, גם במות פאבים והפקות גדולות וקטנות. הוא קלידן, הוא פסנתרן, הוא יוצר, הוא מלחין, הוא גאון, הוא גאון. אני עובד עם המון אנשים בתעשייה, אני עובד עם מעבדים, נגנים, כל מי שאני רוצה, כל מי שאתם רוצים ולא רוצים. אצלו מיוחד שכל דבר שעבדתי איתו, כל הקלטה, כל הפקה, הכל היה שם, הכל היה קרה, אם זה צ'ארטים, הכל במקום. הוא כותב מדהים, הוא מלחין מדהים, מאבד שלא נדבר. הוא נותן עבודה מ-0 ל-100, לעד השלב הכי, אחת השלב מאסטר, מיקס, בצורה הטופ של הטופ בארץ ולעתיד גם בעולם. אין סימן לשאלה, זה איש מדהים, אני חבר שלו. מבחינתי, אם יש לי 7 אחים, אז יש לי עכשיו 8 אחים. הוא בן אדם מדהים, כיף לעבוד עם האיש הזה. בקיצור, אם חשבתם והתלבטתם, אז אין התלבטויות. זה הבן אדם, עמית בנתר. כבוד הוא לי לעבוד עם איש כזה. תודה ויום טוב, להתראות.